חברים, כאן אריאל קליימן. בעוד סרטון עדי... סתם. רגע. היום אנחנו הולכים להזמין חבר שלנו, אח שלי כאילו. מה אני עושה? מה אתה עושה? אריאל, מה אתה עושה? מחליף סקין, הנה. תגידי, איפה אתה? אני לא ולא רואה. אבל מקודם לא ראיתי אותך, אתה נראה. מה לא ראית אותי? אני... טוב. עכשיו בואו. לא נראה. יש לי 47 סקינים. יש 60 דמויות, איזה סקינים? אמרת מי אני אקח? אני אקח את ג'נט. אבל אני כבר ג'נט. אבל אני רוצה להיות ג'נט. אבל אני כבר ג'נט. טוב, במשחק השני אני אהיה ג'נט. סתם, אני ליאון. איזה טוב ליאון. לא קוראים לו ליאון. אריאל. מישהו מה? אני לא אדבר אחר כך. לא קוראים לו ליאון, קוראים לו ליאון. כמה גביעים אתה? אתה טיפש אביב. אריאל, כולם בשוק כמה גביעים אתה. לא, הם לא בשוק. אולי יש... רגע, היום הזה נראה כמו יום אמיתי. טוב, לא. פן. יש איתנו. בואו. לבלבל אותם. טוב, אני פשוט הולך לצד. בוא נלך אחרי ליאון. אולי יוביל אותנו סתם, אולי... לא. יבש. למה אני לא בבית? אוקיי. אנחנו חייבים קודם להרוג את אדגר. אני לא יכול לזוז, אריאל. איך אתה לא יכול לזוז? די עם השאלות האלו. אביב, אתה תמיד מת בברול סטארס. תכתבו בתגובות אביב גרוע בברול סטארס. מה אתה אומר? מה? תכתבו בתגובות שאביב גרוע בברול סטארס. בגלל שאני לא טוב במפות. אריאל, אני לא טוב במפות האלו. שלום. למה זה לא פוגע לי? איזה מטופק אני. קללה. תודה קללה שעזרת לי. מה אני עושה? אריאל, למה זה... לא. טוב, אני אבלבל שוב. מה? מי? אריאל, אתה יודע שזה פעם ראשונה סרטון ביחד? אני בסרטון הזה שאני רציתי, אם לא, זה היה בעיה רצינית. מה בעיה רצינית? די, אריאל. די, אביב. בוא נחליף מפות. לא בא לי כדורגל. סתם, אוקיי. אני אקח בכדורגל את מלודי. למה אני דנמייק? מלודי. פעם שכחתי אני עשיתי סרטון ושכחתי לדבר. שיחקתי בשקט. בא לי למחוק את הסרטון הזה. מה, באמת העלית אותו ליוטיוב או ש... אביב, מה אתה עושה? אתה ישר הולך לאנשים ורוצה למות? לא, אתה לא הרגת, לארי ולאורי הרג. צ'ין, יו. אני מרח פיצה. פיצה זה לא פיצה. מה קשר פיצה? אנחנו... מה אתה עושה? מה אני עושה? אני הלכתי לשם להרוג אותך. אביב, מה אתה עושה? שומעים עם תינוקת שלנו בוכה. מה זה עכשיו, אריאל? לא יודע. עשיתי צ'ין, יו. אני הולך לשים
גול גול, בשקט בשקט, בשושו. אב תהרוג את רוזזי, זוזזי. אני בעליה. אביב, תהרוג את אמס. צ'יצ'י יו-יו. יש לי קצת חיים. יש לך קצת חיים יופי טופי. זה מבול. אבל כולם רואים את זה בלייב שזה נעלם. זה בכלל לא לייב. אז בדרך זה סרטון. סרטון בלייב. אומייגאד. אחי, לא ראיתי כלום. אוקיי, בוא נעשה סרטון סם. אחי, זה עד הלילה? אני מת, הראל, אני מת. זה רק המשחק הראשון שלנו. המשחק הראשון? לי זה המשחק מיליון. המיליון שלי. איזה משחק ראשון, יש לנו את כל הסקינים. איזה משחק ראשון. אפיק. מה? זה רק כוכב אחד, מה? זה כוכב אחד? די, תביא לי! יש לי צנות קורדלוס, אפילו לא שמתי לב. אני לא טוב בכדורגל. תצילו אותי, אחי. אתה באמת לא טוב בכדורגל, אתה טוב רק בשוער. תמסור לי כבר את הכדור, מה אתה עושה? כך. יאללה, נו, אחי. נו. אתה לא לוקח. מה אני לא לוקח? אתה אפילו לא מוסר לי. לא לוקח. אאו, צ'יצ'י יו-יו, אאו. תיק הולך להרוג אותי. אומייגאד! נשבע לא! לך כמה תיק... לא! אומייגאד, מה זה היה, הראל? לא. אומייגאד! מה זה? הראל, תגידי מה זה היה. מה קרה פה הרגע? כן, מה קרה באמת? אפילו לא שמו גול, פשוט קורדלוס כזה. אני חזק וטירוף, יש לי שרירים, אני עם פטריה שיש לה שרירים, אז אני מאמין בעצמי, כי אני זה אני והאמת בתוכי, ואם רק אסתכל בליבי, אמצא את הדרך שלי, כי אני מאמין בעצמי. אבל אתה יודע שג'נט לא יכול, שג'נט מה? שג'נט עם האוטי שלה, אז לא יכולים לפגוע בה? אני יודע. כי אני מאמין בעצמי, כי אני זה אני והאמת בתוכי. אני לא מאמין, אני מאמין בעצמי. אבל כי אני מאמין בעצמי, כי אני זה אני והאמת בתוכי, ואם רק תסתכל בליבי, אמצא את הדרך שלי, כי אני מאמין בעצמי, כי אני זה אני, למה אני חוזר על אותו דבר, ואם רק תסתכל בליבי, אני אמות. לא יצא תיקו. כל העולם משבר. למה אתה תמיד מת? אני לא יודע, הורגים אותי. דיק תמיד מפרק אותך, איך? צ'יצ'י יו-יו, למה בזבזתי את שתי האולטי שלי? אני אומר מיאו ואני קרמל, איך אתה מכיר אותו? אתה אפילו לא בבית כמוני. אתה רואה אותו ואני רואה ביחד איתך וזה לא משנה שאף אחד לא פוגע לא משנה, לא אכפת לך אפילו. אני בורח. יואי, מה אתה בורח? אתה חייב לשים גול, קח את הכדור. לא. מה אתה עושה? אני לא עושה כלום. יהיה תיקו. דפק.
ג'ין לקח אותי הרגע. ג'ין לקח אותך. מתמטיקה. משימה. פן, שלא הספק לי כלום. פן. אני קרוב כל כך. בואו נשחק בנוקאוט. בוקס בייק בייבי. בייבי. טוב, אני משחק עם סקין החדש של ברוק. ברוק, קוקוריקו, איפה? איזה סקין חדש של ברוק? מהבטל פאס, איזה סקין חדש? יש דבר. מאמין בעצמי, כי אני זה אני, והאמת בתוכי, ואם רק אסתכל בליבי, אני המלך, כי אני מאמין בעצמי, כי אני זה אני, באמת בתוכי. אבל זה ברולסטארס. איזה טוב ברולסטארס. טענו קולית. לא, בוא נשיר שיר שיביא לנו מזל לנצח. כי אני מאמין בעצמי, כי אני זה... אני כל היום יתח. לא, אביב, לא ככה. כי אני מאמין בעצמי, כי אני זה אני, ויובל דורה, בא לי שהוא יובל דורה. אני רוצה שיצא לי דורה לג'נדרי. לא, הרגתי את קולט. איפה גריף? גריף די מדי חזק, אבל הרגתי אותו. אנחנו מנצחים בברול סטארס. יש לי יותר דמויות מאח שלי. יש לי 61 ולאח שלי יש 47. אבל לאח שלי קוראים הראלו. הם יודעים כבר. די לעשות את הקולות האלו, תמיד. אביב, אל תגביר את זה, צ'או. אם אני אוריד את... ואני לוחץ על הסיכות כל איזה פעם. ציווניה, קיבלתי מחר. אוי לא, באמת אוי לא, אני חייב לנצח. כי אני מאמין בעצמי, אני הולך לנצח, והאמת בתוכי, או שאני הולך להפסיד. אז עשית את הפליצה? לא. אוקיי. כי אני מאמין בעצמי, כי אני זה אני, האמת בתוכי. אבל אמרתי, זה השיר הזה לא עבר. אז מה, גם השיר, אין שירים לנצח, כמובן אתה מבולבל, אין לך שכל בראש. יש לי. אני לוקחת. כי אני מאמין בעצמי, וקיבלתי מקום ברגע כזה גוגיל. יאללה, תבחר את ליאון. רגע. מה הכי טוב בזה? לך, תבחר משהו אחר. אני ליאון. לא, אני אוהבת ליאון ממש, וגם אני, וליאון חזק גם. כן. יפה. מאמין בעצמי. אני חי. אביב, בוא לידי. רגע, אני פה. אוקיי. הייתי סלו. אח שלי קפוארה. יפה. בוא לריב ולהוריד. לא לריב כי אני זה אני, והאמת בתוכי, ואם רק אסתכל בליבי, עשה את הדרך שלי, כי אני מאמין בעצמי, כי
כי אני זה אני בכלל לא מאמין סתם. מיהו. אביב! מיהו. בוא נהרוג את לארי ולורי, הרגנו את דינמייק עכשיו. אביב! יופ! יאללה ביי ביי דינמייק. מוסט בוס. עוד אחד. טוב, לא משנה. כי אני מאמין בעצמי, כי אני זה אני, והאמת בתוכי. כן. אאוץ' אאוץ'. אאוץ'. נהרוג את דינמייק. לא הבנתי את לארי ולורי. שלום. שלום דינמייק ולארי ולורי. לא, איך אתה לא מת? אאוץ'. כי אני מאמין בעצמי, כי אני זה אאוץ'. אאוץ' אאוץ'. כי אני מאמין בעצמי. אני לא יכול לנצח את זה. כמו שאני לא יכול לנצח את זה. לא יודע. אאוץ'. איי. ים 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 כרמל, רוצה להיות מחבר? כן. אביב, למה? בוא תיתם. מה, זה כמו מנה חמה. רגע, תראה. איך אין לך תראה? לא. אין לו דינמייק. כל הכבוד ואביב. טוב, אני משחק עם אדגר. כי אני יודע עצמי, אני מביא יותר את נאום. פיימרק. יאללה, בוא נאכל. יאללה, התחלנו לשחק. אביב מטוס. כי אני אתמול. כי אני מאמין בעצמי, כי אני זה אני, והאמת בתוכי. אני שר את זה מיליון פעם. אביב, מה אתה עושה? מה אתה עושה? לא. לא. לא חייב להתלכלך כל דקה. מה יפה? אנחנו רק מוצאים פה.
אביב, תהיה אתגר. לא, אני... פה, הנה, בכפית. דורון. Hashtag I'm so Dog. gonna win everything. I'm here for the trophies. Well, I can finally breathe again. כמה נמצא, נכון? כמה נמצא. Hashtag winning. Gotta get rid of the smell. תראי. מה נעשה? Look at me. Time for a detox. היא רוצה בעצמה, וזה חם, ופשוט. ככה נתנו לה, נותנת. התותחים שלכם, למה בסלון? Hashtag I'm so gonna win everything. יש לה 90 מיליון, פה יש 60 מיליון. איפה עולה? הכל לא עולה. מה? I got no time for trouble. אז זהו. שמתי לה. כל הכבוד. First takedown. מתאים? Four takedowns left.
זהו. תחליט. שמתי לה, היא לא לוקחת.